ומלך עושים אותם. כולם כולם איזה כבוד. ראש העיר, אני אוהב אותך וגם הציבור כולו אוהב אותך. אני רוצה להמשיך מעלה להגדיל תורה ולהאדירה, להרבות תורה, לקדש את העיר צפת. צפת היא העיר של מרן הבית יוסף, העיר של רבנו הארי, עיר הקודש צפת. צפת היא קודש, בעזרת השם תמשיך כך. תלמידים יקרים, אנחנו עכשיו מתכוננים לראש השנה ואנחנו מתפללים לפני הקדוש ברוך הוא ואנחנו מבטיחים לו שאנחנו נהיה יותר טובים. אני רוצה לספר לכם קצת על הרב עובדיה. הרב עובדיה הוא גם כן היה ילד כמו שאתם ילדים, הוא לא נולד הרב עובדיה. הוא היה ילד קטן, כשהוא היה בן 3 הוא עלה לישראל, הוא נולד בבגדד, בגיל 3 הוא עלה לישראל, בגיל 6 כמו כל ילד הוא נכנס לתלמוד תורה, תלמוד תורה בני ציון בירושלים. ואז יום אחד הוא היה בכיתה א', כמובן הוא למד לקרוא כמו כל הילדים, הוא למד א' ב', הוא ידע לקרוא, הוא ידע לכתוב. יום אחד המורה לא הגיע, המורה לא הרגיש טוב, לא הגיע. מה עשו כל הילדים? משחקים, אין מה לעשות, אין, המורה לא בא. הרב עובדיה ראה שהדלת של כיתה ח' הייתה פתוחה, הוא נכנס לכיתה ח' והוא ישב בסוף והסתכל על הילדים, הסתכל מה קורה, והוא ראה איך הרב מסביר את הגמרא ואיך התלמידים מתווכחים ושואלים שאלות והרב עונה. זה הקסים אותו, זה היה מאוד יפה. למחרת הגיע המורה והרב עובדיה ניגש אליו ואמר לו המורה, מה זה גמרא? אז הוא אמר לו, גמרא זה לא בשבילך. למה? הוא אמר לו, זה בשביל ילדים גדולים, אתה עוד קטן. לא, אני רוצה ללמוד גמרא, בבקשה. התחיל להתחנן אליו, תלמד אותי גמרא, תלמד אותי גמרא. ואז הוא אמר לו, כדי ללמוד גמרא, לפני זה מה לומדים? משנה. צריך ללמוד משנה. אז היום, בסוף הלימודים, בשעה 1 כל הילדים הולכים הביתה, אתה תישאר, אני אלמד איתך משנה. הוא לימד אותו את המשנה הראשונה של אלו מציאות. אתם מכירים את המשנה הזאת, הוא לימד אותו את המשנה, הוא הלך הביתה, ישב וחזר על המשנה וחזר. למחרת המורה בא, הוא אומר למורה, אני יודע בעל פה את המשנה שלמדנו אתמול. יופי. וככה עוד משנה ועוד משנה, ואז הוא לבד למד לקרוא אותיות רש"י, לקרוא בלי נקודות ולקרוא אותיות רש"י. והוא היה יושב בבית ולומד. כעבור כמה חודשים המורה התחיל ללמוד איתו גמרא. הוא היה לומד וחוזר. הוא היה הולך לישון כילד קטן באמצע הלילה. מול הבית שלהם היה בית כנסת, הוא היה יושב ולומד. והאימא שלו ראתה שיש לה ילד כזה קדוש, צדיק. הייתה מחכה לו כל לילה. כשהיה חוזר, היא הייתה נותנת לו לאכול. וכל לילה היה הפתעה תחת הכלית. איזה סוכריה, איזה שוקולד. כל כך הייתה שמחה שהבן שלה לומד תורה. כשאבא היה בן 10, לא היה מה לאכול בבית. אז אבא שלו
החליט שהוא עוזב את הארץ, הוא חוזר לבגדד. בגדד, בעיראק. אבא היה הבן הבכור, הוא לקח אותו איתו לבד, ושניהם נסעו לבגדד. הגיעו לבגדד, אבא שלו התחיל לבדוק אם יש תלמוד תורה. אין, לא היה תלמוד תורה בבגדד. היה שם הרבה יהודים, לצערנו, לא דתיים. היה בית ספר שקראו לו אליאנס, שזה בית ספר לא דתי בכלל. סבא שלי היה איש צדיק, אז הוא אמר לאבא שלי, תראה, אין פה בית ספר, הולך לבית הכנסת ותלמד שם. אבא הלך לבית הכנסת של הבן איש חי. תלמידים יקרים, אני מספר לכם את זה כדי שאתם תדעו שמי שרוצה להיות כמו הרב עובדיה יכול להיות כמו הרב עובדיה. צריך פשוט להיות מתמיד. הוא הלך לבית הכנסת, היו שם 10 רבנים זקנים, זה היה בית כנסת של הבן איש חי. 10 רבנים יושבים ולומדים גמרא, שיעור ביחד. הוא ראה איזה גמרא הם לומדים, הוא הוציא גמרא מהארון, וישב והתחיל להקשיב. אחרי כמה דקות הוא אמר לרב שמסביר את התוספות, הוא אמר לו, אתה מסביר לא נכון את התוספות. אז הוא אמר לו, תסגור את הפה שלך. אז רב אחר אמר לראשון, למה אתה אומר לו תסגור את הפה? בוא נשמע מה יש לילד להגיד. טוב, תגיד, למה אתה אומר שאני מסביר לא נכון? הוא אמר לו, תראה, הטעות שלך התחילה מהגמרא. אתה לא הסברת נכון את הגמרא. ואז אבא התחיל להסביר להם את הגמרא ואת התוספות. הם ישבו, יופי, מצוין. ואז הוא התחיל לתת להם את השיעור. בצהריים הם הלכו הביתה, הוא אין לו לאן ללכת, הוא ישב שם, למד. קודם כל הוא היה מכין שיעור למחר, מה ללמד את הרבנים, והיה לומד עד 12 בלילה, ככה כל יום. ואז התפרסם בכל בגדד שהגיע ילד אחד בירושלים, שהוא נותן שיעור לרבנים ולמד אותם גמרא. נודע הדבר לאב בית הדין של בגדד שהיה אז, היה גדול בתורה, היה תלמיד של הבן איש חי, חכם סלימן קוגי עבודי, כך קראו לו. אז הוא בא, אמר לאבא, איפה למדת? בירושלים. מה למדת? אמר לו, למדתי משניות. אני יודע קצת משניות. איזה משניות אתה יודע? הוא אמר לו, מסכת שבת. ומה עוד משניות אתה יודע? הוא אמר לו, מסכת עירובין. ומה עוד משניות אתה יודע? מסכת פסחים. הוא אמר לו, רגע, עירובין זה מסכת מאוד קשה. פסחים זה מסכת גם כן מאוד קשה, יש בה הרבה קורבנות. אתה יודע אותם? הוא אמר לו, מה אתה חושב שאני משחק משחקים? אם אמרתי לך שאני יודע, אז אני יודע. ואיזה עוד משניות אתה יודע? אמר לו, טוב, אני יודע את כל סדר מועד. ומה עוד? הוא אמר לו, גם סדר נשים. ומה עוד? גם סדר נזיקין. מועד נשים נזיקין. ואתה יודע את זה? הוא אמר לו, אמרתי לך כבר, אם אמרתי שלמדתי, אני יודע את הכל. ואז הוא אמר לו, רגע, אבל אני שמעתי שאתה מלמד את הרבנים גמרא. אתה יודע גמרא? הוא אמר לו, כן, גמרא לא הרבה. איזה גמרא אתה יודע? הוא אמר לו, 4 אבות, קץ עד הרגל המניח, אלו מציע אותה מפקיד. ואתה מוכן להיבחן? הוא אמר לו, בטח, למה לא? תשאל מה שאתה רוצה. אז הרב פתח גמרא, ושאל אותו שאלה בתוספות, אז הוא אמר לו, חכה רגע, אמר לו בעל פה, מילה במילה את כל התוספות, והסביר לו מה כתוב בתוספות. הוא היה בן 10. עכשיו, הוא לא חי, הרב עובדיה, לפני 500 שנה. הוא חי בדור שלנו. כן, אני זכיתי להיות חברותא שלו 15 שנים, למדתי איתו. למה הוא כל כך הוא נהיה גדול? כי הוא עבד קשה. הוא השקיע. הוא ישב ולמד. ואני אומר לכם תלמידים, כולכם, כל אחד מכם, אם הוא רוצה להיות הרב עובדיה, הוא צריך פשוט לעבוד, להשקיע, ללמוד.
שאלתי פעם את האבא שלי, תגיד אבא, אתה בגיל 6 התחלת ללמוד משניות וגמרא. לא שיחקת עם החברים שלך? הוא אמר לי לא. תאמין לי, לא, מעולם לא הייתי משחק איתם. בגיל 6 לא שיחקתי. אז אני אומר לכם, אתם כן תשחקו. ילדים צריכים לשחק. תשחקו, יש הפסקה, תשחקו, תרוצו, תשתוללו. מותר, אין בעיה. אבל תשתדלו ללמוד הרבה. ואתם תהיו גדולי ישראל של הדור הבא. אתם גרים פה בעיר הקודש צפת. כל פינה פה זה קדושה, זה קבלה, זה צדיקים, גדולי ישראל. אשריכם שאתם זכיתם לגור בעיר הזאת. איזה יופי. רק צריכים ללמוד, להשקיע. אני שואל אתכם, תלמידים יקרים, תגידו לי את האמת. אתם רוצים להיות כמו הרב עובדיה? אני לא שמעתי טוב. אני שואל עוד הפעם, אתם רוצים להיות כמו הרב עובדיה? כן! אוי, כמה אני אוהב אתכם. איזה יופי, בעזרת השם. כולכם תגדלו בתורה ויראת שמיים. תאירו את עיני ישראל. תהיו גדולי ישראל. תזכו כולכם לשנה טובה ומבורכת. ההורים שלכם והמורים שלכם ירבו מכם רוב נחת. תזכו לשנים רבות, נעימות וטובות. אמן כן יהי רצון. Hey!